בתחילת המלחמה הייתי עם החיילים של גולני 51 שלוקחים בית בלשב. לשב זה לחימה בשטח בנוי, זה נקרא לתאר את הבית. החיילים ממש התכוננו, הם היו בבית ספר באופקים. באותו לילה הם התאמנו עד בערך 1 בלילה. ב1 בלילה אני רואה את החיילים עם מגבות על הכתף והם צועדים למקווה. כולם הולכים למקווה? אז הם אמרו, שמע, פה זה בית ספר, אין פה מקלחות, ויש מול הבית ספר שטיבלח. ליד השטיבלח יש שם מקווה, שם התקלחו כל החיילים. שם להם הזדמנות, זה המקלחת, מקווה וחוזרים. סביבות 1:30 אני מדבר עם הקצין שלהם. אחד החיילים של המחלקה אומר לקצין, מפקד המחלקה, כל המחלקה טהורה כולל הדרוזי. מה זה הדבר הזה? מה, תקשיב, בגולני כמו בגולני. ראו את 5 הראשונים, מקלחת, מקווה, הדרוזי לא שאל שאלות. הכל עושים בפשטות. שבאו ללחימה בשטח בנוי, באו טהורים. בכניסה השנייה לעזה, סיפר לי אחד החיילים, אומר, רואה חייל, רץ, יש פה מקווה. הוא אומר לו, מה אתה צריך? הוא אומר, אני נכנס לרפיח. זה פלא הדבר הזה, שמי שנכנס לרפיח צריך מקווה. אז שאנחנו אומרים שמתארים בתים בעזה, זה פשט לגמרי. הם הולכים לתאר את הבתים בעזה. זה מה שנקרא טמאים ביד טהורים. זה ממש, זה להבין איפה העם ישראל הקדושים.